טוב שאתה עושה משהו. בכוונה, היא התפללה על זה. תתקשר אליי. הראשון לציון. לא, לא. עדיף. מתי ישים את הבית? מתי יכוס? כן, לא עכשיו. לא עכשיו, לא עכשיו. בכוס הראשון. מתי ישים את הבית? מתי יש בו? אתם שיקול הדעת נתן וכלה, גם שזה רגע. שיהיה מלא, שיהיה מלא. הברכות שלכם, אני מברך, כאילו אתה מברך אותה. זה אומר שלא אומרים ברוך הוא ברוך שמו, אבל חייבים להגיד את הרגע. בסדר? בברכות אני מברך כאילו בשמך את כל הברכות. אנחנו מתחילים בראש של הקודשים. סברי מרנן, ברוך אתה אדוני אלוהינו, מלך העולם, בורא פרי הגפן. ברוך אתה אדוני אלוהינו, מלך העולם, אשר קידשנו בצבאנו על עריות, ואסר לנו את ארוסות, והתיר לנו את הנסות לנו את חופה בקידושין. ברוך אתה אדוני מקדש עמו ישראל את חופה בקידושין. אמן. אתה צריך ליטר וחצי שם. כן, זה לשתות הרבה. קטיה לא לשתות, יש לך עוד נסיעה. שבת הזאת אתה קנית סליחה. איתן, לא אתה נתנת לו הלוואה? איתן, לא אתה נתנת לו הלוואה? הלוויתי. אז זה בעיה, תגיד. הוא עשרים לו בביט. זה לא כאילו... איפה הם הסוכריות? מקודשת! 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 את אדוני יתברך אני. איפה הסוכריות? אנשי חלפיתו! סוכריות, סוכריות עכשיו. לא, כיסאות. היא בדילי. עכשיו? כן, נו, נו. אתה מכוון פה בשהחיינו, כמובן שנה חדשה, כל הדברים החדשים, ברוך אתה אדוני Mam się stakanu קריאת הכתובה. לא, לא, אני לא. קריאת הכתובה. מה קורה שם? בחמישי בשבת, ביום 30 לחודש סיוון, שהוא ראש חודש תמוז, שנת 5,785 לבריאת העולם, למניין חנוך ראשון לציון, המסדר הקטן, שי ששון בן ולרי משפחת שושון אור השם ישמור אצלו, אמר כלה מטרתה רחל במסוע תחיה. הביא לי לאינטו כדת משה בישראל, אני מבקש שתשתים כמו שנהוג בארץ ישראל. וענה בממרה וסוד שמיה, אף לך והוקיר והזון והפרנית והחלקה ובפרט לכם והשמיה,
יעבוד, יפרנס, ייתן את כל צרכיי, והסובר באחסי יתן לו מצוות וטובין יהודים, כמו שנוהגים בארץ ישראל, להתכסות ולאכול והכל כמו שנהוג בארץ ישראל. דפלחין ומוקירים וזנים ופרנסים וכלכלים וסורים וחסין יתנה שחון וקושטה. והאם נלכי מוארייך, מואר כסף וזה מאה, דחזולייכי ועלי מזונייכי, פסותייכי וסיפוקייכי. הכל עליי, שלושת הצרכים שצריך. ומינדה יתכי לא הכל הרע. ותביעת קלדה דה ואבא דלעיתו, והייתה נדונה דלת לסף מסוים. כל מה שהקלה נדונה שהיא מכניסה בסף מסוים. והודע החתן נזכר שקיבלה מעליו והובאו לרשותו במושלם עד סוף פרוטה האחרונה. והוסיף לו מדילות ולא סך הכל, ונדונה דין תוספתה בסף מסוים. בר מעיקרה כתובתה, דחזילה, ורצה עליהם על עצמו כי נישא צאן ברזל. שאם פיחתו לו ואם הוסיפו לו. וקנינה מיד החתן, אנחנו עושים עכשיו קניין. זה נקבע חתני, אתה מגביע, בהגבהה אתה עושה על כל ההתקבויות שיש פה בהגבהה הזאת. Dai, невесты тоже. Да, невесты дай мою. Вот это два невесты. Давай. במנה לקשר למקווה. קרין, תשתו. כראוי לתקנת חכמים ז"ל על כל הנזכר למעלה והנזכר בצורה חמורה בתקיעת כף. Что это? ועדת המקום ברוך הוא ועדת הנשבעים באמת לאשר ולקיים את כל הכתוב עליו בתקובתה בלתי שום שינוי בתמורה ותחבולה כלל ועיקר והכל שריך ובריר באמת ויציב ונכון וקיים. נאום אליהו רוני בן שלום בן מלא ואני עד אחד וסילביו שמואל בן נפתלי יצחק עד שני. גם אני החתן מודע על הכל, באתי על החתום. גם על העתק. העתק הזה חוזר לרבנות. Копия идет в рабанот. Да, оригинал у них. עכשיו, העד חייב לראות עכשיו את מסירת הכתובה. Чума? Когда поломает стакан? תגיד לה, זה הרי לא כתובתך. הנה. יום מהטופו הסתר. Здесь сбоку сними, так лучше будет видно. Сбоку. מה לצלם את זה? מה לצלם? תצלמו את הכתובה. תרימי לי מעלה, תרים קצת למעלה. רגע, לא עוד פעם, עוד אחד. אפילו מי שלא רוצה לדעת. אפילו מי שלא. רק אמא. לידים, ליד. לא, יש לו ספר. שים לך. יש לי על הכל. שהכל ברא לכבודו. אמן. ברכה שלישית, איתן. איתן. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם יוצר האדם. אמן. כן, ברכה רביעית. משה, תבן. התורה שלו בעזרת השם.
אדם בצלמו, בצלם דמות, תבנתו. לא ממנו, בעניין עדי עד ברוך אתה אדוני יוצר האדם. אתה מביא גאווה לבן פועל. החתמה שלך מישל, תחזור לעמוד, מה היה? במהרה בך ברוך אתה אדוני משמח ציון בבניה. דני? איך כל אלה שמחזיקים את העמוד רוצים לעשות את הברכות? שמח תשמח ברוך אתה אדוני משמח חתן וכלה. אמן, אמן, אמן. כברכה אחרונה כנף וקטן הרב אילן. ברוך אתה אדוני משמח החתן עם הכלה. אמן. תשמע. אשתך רחל, אני. אתה הולך להגיד לה את המילים הראשונות שלא תשכח תחילה. בבקשה אשתי. בבקשה אשתי, אשתי. זה סגולה שלוש צלחות. איך אתה מדבר? כן, וזה גם מהברכות האלו גם אנחנו חייבים לשתות. מילה אחרונה בבית. יוני. גם ברכה גדולה שלמה, כי בית המקדש עוד לא נגמר. הגאולה אנחנו רואים. יש פה כוסות. קנו כוסות. לא, זה כוס מיוחד לחובה. זה כוס דק. יש 2, מה יש? אם מתקשר, רכס ויגי עזרו לך. זהו רגע, עדיף אולי על הקרמיקה. אולי עדיף אם אשכחך ירושלים. אם אשכחך ירושלים, תשכח ימיני, תדבק לשוני לחיקי, לא אזכרכי. אם לא עלית ירושלים, על ראש שמחתי.